מה קורה חברים? כאן בנג'מין בסרטון חדש. והיום אנחנו הולכים לשחק רובלוקס. אנחנו הולכים לעשות פרקורים, הכל בשביל לעשות לכם כאילו זה. אני אקבל גם סבים. יש לי עכשיו רק 2 מנויים. אז תגידו מה אני אשחק. find a button. אני לא רוצה למצוא. חכו שניונת. חכו. אני מצל אובי. אובי זה כאילו פרקור. This is Marvel. זה נראה טוב, זה נראה טוב. יאללה בוא נשחק. סליחה, זה היה סליחה בגלל שאני בתוך השמיכה. מה זה? מה עושים פה? סולם. מביא. רגע, תנו לי לראות מה שבאמת בתוך הסולם. אני לא רואה כלום. מה זה? כנראה שאני צריך להתחיל. מתי שאני אראה מה הדבר הזה עושה. כלום. יופי, בוא נראה. what the fuck? לאן נכנסתי? איזי פיזי למה סקוויזי? יש. הנה צ'וקולטה. איזי פיזי למה סקוויזי? ז'לנג. אוי שיט. אבל קפצתי, מה יש? יופי. אתם יודעים איזה כיף לי כל היום? כאילו איזה כיף לי 30 ימים. בכל 30 ימים אני מקבל רובקס. כאילו הרובלוקס לוקח כסף מאמא שלי ושם רובקס בזה במשתמש שלי. וזה למה אני קונה דברים כאלו. בזבזתי, יש לי 6 רובקס. בינתיים אתם תראו שכל אחד יכולים להיות יוטיוברים, וגם אתם צריכים, כאילו מה אתם רוצים להיות יוטיוברים? בקשו מאמא שלהם, ואם הם יגידו אני אחשוב על זה, אל תקשיבו. כאילו כמו אמא שלי אמרה, אני אחשוב על זה. אני כאילו אמרתי, אבל מה את כאילו, את לא זה. את לא חושבת מחודשים כבר.
והיא לא אמרה כלום. ואני אמרתי, אני ככה, אני עושה סרטוני יוטיוב. אני עושה כאילו שורט, והתחלתי לעשות סרטוני יוטיוב. זה התחיל ממש היום. בומבה קלטה. יאללה. רוצים זה? תסתכלו איך אני... למה אני תמיד מתאבד? סליחה, זה היה בטעות. טוב, אני חופר ממש. אבל מה אכפת לי? רגע, חכו. אני הולך לעבור שלב, הרבה שלבים, ואגיד לכם מתי סיימתי. הנה חזר. עכשיו הגעתי מלודי. מלודי בתוך ברול סטארס. זה הורג אותי. סליחונת, אבל לא ידעתי. יופי, עברתי. למה אני צריך כל הזמן לעבור? מתי מסיימים את המשחק הזה? נו. I love you. ברו, כתוב כאן אני אוהב אותך. מי שיודע, אז אל תשמעו אותי. מי שלא, תשמעו. לחם. נו מה עכשיו? אני סוללה. וזה גם עשה לי מסך שחור. כושננות, אני אתקן על זה. סליימי. הנה. What the fuck? אם אתם לא רואים את הסרטונים של ספיד, הוא ממש... הוא אוהב רק את פלסטין. הוא אומר את המשפט הזה כל הזמן. וכל הזמן שהוא מוצא מישהו יהודי באומיגל, אז הוא אומר את המילה הזאת של פלסטין. שיט, אתם לא יודעים כמה זה שיט. שיט הרבה. בום. אני פה. מה קורה אם אני שובר את המשחק? מה קורה? אין לי מושג. לא לראות כמה יש. יש עוד 1,000,000. עברתי 1,000,000. נשאר עוד קצת. עכשיו אני צריך לעבור את כל הקקים האלו. נו. מתתי. שיט. מה אני משחק? לא רוצה עוד בסדר. יש לי משחק. זה פוצץ לי את הראש.
Did you know you are an idiot? Roblox fruits. הנה. The strongest. The strongest. אין לי כוח לקרוא. שיחקתי במשחק הזה, אני לא יודע למה אני כל הזמן מת. לפחות אני רוצה לצאת מה? יופי. תחכו שניונת. אני מחכה עד שהעולם איתן. עד שהעולם איתן. סתם. ניסיתי להפחיד אתכם. אבל אני לא טוב בלהפחיד. שיט, יש מישהו כמוני. יש לו את הסופר סיים. כן, צדקתי. אני יודע למה זה עושה להגיד, בגלל שאני מצלם באותו זמן. What the fuck? מה אתה רוצה ממני? מה די? What the fuck? If you wanna drink the juice, Alec, אני נותן למשחק הזה. The aquatic gets his pieces from the carpet. אוקיי. אל תסתכלו כלום, אוקיי? אני שנייה נתעשה ככה. טוב. רואים את זה שניונת. טוב, גמרנו את הסרטון להיום. טוב, נקווה שנהנתם. אז יאללה ביי.